אנחנו נתור שאלת בגרות, 4 יחידות, שאלון 481, קיץ 2014, מועד ב'. אז קודם כל שלב ראשון נקרא את כל השאלה, לאחר אם כן נעשה סרטוט, נסה להבין, ואז טבלה, אם צריך. רוכב אופניים יצא מיישוב A ורחב במהירות קבועה ליישוב B. הרוכב הגיע ליישוב B וחזר מיד ליישוב A. המרחק בין A ל-B 30 קילומטר. מהירות הרוכב בדרכו חזרה ליישוב A הייתה קטנה ב-3 קמ"ש מהמהירות בדרכו ליישוב B. זמן הרכיבה בחזרה ליישוב A היה ארוך ב-50 דקות מזמן הרכיבה ליישוב B. מצא את המהירות וכו' וכו'. זה קריאה ראשונית, אנחנו מבינים שבשאלה הזו אין פה סיבוכים, לא אומר שזה שאלה קלה, אבל אין סיבוכים יותר מדי. אז אני עכשיו עובר לסרטוט, ואני אומר לעצמי, יש פה A ו-B. הוא רחב מ-A ל-B, וחזר מיד ליישוב A. המרחק בין היישובים זה 30 קילומטר. אוקיי. מהירות הרוכב בדרכו חזרה ליישוב A הייתה קטנה ב-3 קמ"ש במהירותו בדרכו B. בדרכו אל B. כלומר, בחזור המהירות הייתה קטנה יותר. מהירות הרוכב בדרכו חזרה הייתה קטנה. אז אני חושב שאני אסמן, עוד לא הגעתי לטבלה, אבל אסמן את המהירות הלוך ב-X, אז חזור תהיה X מינוס 3 כי היא קטנה יותר. זמן הרכיבה בחזרה ליישוב A היה ארוך ב-50 דקות. טוב, זה כבר עניינים של טבלה. אז אני אעשה לי טבלה, מן הסתם זה יהיה הלוך חזור. מהירות, זמן. יש לנו הלוך, זה A ל-B, ויש חזור, B ל-A. מה שברור לנו אנחנו נכתוב ישר. המהירות אמרנו בהלוך זה X, בחזור X מינוס 3. מה עוד יש לנו? יש לנו את כל הדרך הלוך ואת כל הדרך חזור, אז אפשר לשבץ, לא חושב בכלל. מהירות, זה ברור, דרך הלוך, דרך חזור 30, אני אשים את זה פה. וכלל שאמרנו, שתי עמודות, סגור את השלישית. דרך חלקי מהירות שווה לזמן. זו הדרך הלוך וזו הדרך חזור. ואז מגיע השלב של הטבלה. בטבלה אנחנו עושים או השוואת דרכים, אין לי מה לעשות, מה זה להשוות דרכים, או חיבור דרכים, או השוואת זמנים. זה קורץ יותר, אתם רואים? השוואת זמנים, כלומר, יש לי את הדרך הלוך, יש לי את הדרך חזור. בואו נראה מה הקשר ביניהם. זמן הרכיבה בחזרה היה ארוך ב-50 דקות מזמן הרכיבה ליישוב B. כלומר זה, חזור ארוך יותר, הוא ארוך יותר. אז אם אנחנו רוצים השוואה, אז או שנוסיף לזה, או שנוריד לזה. שוב, הדרך חזור הייתה ארוכה יותר. זה, האגף הזה יותר גדול מזה, בלי ה-50. אז אני צריך להוסיף לקטן, כדי שיהיה שוויון. אבל כמה אני צריך להוסיף? כמה אני צריך להוסיף? אנחנו לא מדברים בדקות. אנחנו מדברים קילומטרים, אנחנו מדברים בקמ"שים, ולכן גם בזמן אנחנו מדברים בשעות. איך הופכים דקות לשעות? מחלקים ב-60. אז 0 ו-0 אפשר לצמצם, נקבל 5 שישיות, ובואו נפתור את המשוואה. אנחנו נכפול במכנה משותף, 6 בשביל ה-6, x בשביל ה-x ו-x מינוס 3. זה יש לו x, כל אחד בעיקרון כופלים במה שאין לו, 6 ו-x מינוס 3. זה יש לו 6, אין לו x ו-x מינוס 3. וזה רק ב-6x. נעשה 6 כפול 30 זה 180, כפול סוגריים, אני לא נוהג לפתוח סוגריים בשלב הזה. ועוד 5x כפול הסוגריים. שווה 30 כפול 6x זה 180x. זה, נפתח סוגריים, 180x. 180 כפול 3 זה צריך להיות 540. ועוד 5x בריבוע מינוס 15x. שווה 180x.
אני רואה שיש לי 180x פה וגם פה, ושניהם בפלוס, אפשר להשמיט את זה, קיבלנו משוואה ריבועית. 5x בריבוע, מינוס 15x, מינוס 540. אפשר לחלק ב-5, פה יהיה לנו x בריבוע, פה 3x, פה לחלק ל-5 זה 108. אני אפתור את זה בעזרת נוסחת השורשים, זה הולך מינוס b, אז מינוס מינוס 3, 3, פלוס מינוס חלקי 2a, 2a זה 2. את השורש אני אעשה פה כבר, 3 בריבוע ועוד 4 כפול 108, שורש זה יצא לי 21. תשובה אחת תהיה 3 ועוד 21 זה 24, לחלק ל-2 זה 12. תשובה שנייה, 3 פחות 21 זה לא מעניין אותי. כשלילי אני אפילו לא טורח לחשב, כי אנחנו עוסקים במהירות חיובית. אז המהירות שלו בדרך הלוך היא 12 כמש, כי זה x. ובחזור זה x פחות 3, 12 פחות 3, 9 כמש. בסדר? סעיף ב' ואחרון. מצא את המרחק מיישוב B, מצא באיזה מרחק מיישוב B היה רוכב כעבור 3.5 שעות. כעבור 3.5 שעות. מרגע היציאה מיישוב A. אז לא לעשות את הטעות ולומר מהירות כפול זמן. אנחנו לא יודעים איפה יימצא כעבור 3.5 שעות. אז אנחנו צריכים לבדוק כמה זמן לוקח לו מפה לפה. למה? כי מפה הוא כבר משנה את המהירות שלו. אז צריך לעשות שני שלבים אם צריך. אני רואה שמפה לפה, אני עושה, חישבתי את זה כבר. מ-A עד B זה דרך, זה היה 30, חלקי מהירות, 12, זה יצא לנו 2.5 שעות. ושאלו אותנו איך הוא ימצא אחרי 3.5 שעות. אז אחרי 2.5 שעות הוא יהיה פה, אחרי 2.5 שעות שאלו אותנו על 3.5 שעות, אז נשאר לו כמה? עוד שעה. שלוש וחצי שעות פה ועוד שעה פה. סליחה, 2.5 שעות פה ועוד שעה פה. זה בדיוק 3.5 שעות. אז אני צריך לאתר את הנקודה הזו. באיזה מרחק מנקודה B הוא יימצא. אז המהירות שלו בשלב הזה, אתם רואים זה חשוב, בשלב הזה המהירות היא 9, כי הוא הוריד מ-12 ל-9. וכמה זמן רכיבה ייקח לו? שעה, נשארה לו עוד שעה. אז מהירות כפול זמן שווה לדרך. הדרך הזו זו 9 קילומטר, ולכן הוא במרחק 9 קילומטר מ-B. שוב, אמרו לי לאחר 3.5 שעות, נבדוק איכן הוא נמצא בדיוק אחרי 3.5 שעות. אז נבדוק את הזמן מפה עד לפה, זה 2.5 שעות. אז ברור לנו שמה שמבקשים לא נמצא בקטע הזה, אלא נמצא בחזור. בחזור, כדי להשלים 3.5 שעות, נשאר לו שעה. מה המהירות שלו בחזור? 9. מהירות כפול זמן, 9 כפול 1 זה 9 קילומטר, הוא יימצא פה שזה מרחק 9 קילומטרים מ-B. באיזה מרחק? מיישוב B. ולכן 9 קילומטרים. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. תזכרו שבאתר קיבינימטיקה מחכים לכם כל הפתרונות של הבגרויות שם. אתם גם יכולים לבקש בגרות שלא קיימת ואנחנו נעלה. אז בינתיים ביי ולהתראות.